לפני יומיים יום רביעי בבוקר בשעה 5 באו העירייה עם רשות הטבע ואת יכולה לראות את העצים אפילו מהשורש שהוציאו אותם, מבינה? וזה האדמה שהיא שייכת לכפר, אם רוצים לקחת אותה לעשות עוד בניינים ליהודים. אני לא מאמין שזה גן לאומי, אני מאמין שיהיה בעתיד עוד כן, בניינים פה. אנחנו שייכים לעיריית ירושלים, משלמים הכל, מיסים וארנונה, ואין, לא עושים לנו כלום, מבינה? צריך לדאוג לעתיד של בנים שלנו, של הילדים שלנו, איפה לגור בעתיד, מבינה? יש הרבה שטחים שלקחו אותם, עשו הרבה בתים בשבילם, שישאר שטחים לנו לעשות בתים בעתיד לבנים שלנו.